היי, אני מרגי, מרגי עוזר, אני מנחה, אני יועצת, יועצת ארגונית. אני עובדת עם עיריית תל אביב, עם ארגון העובדים משנת 2002. אז בעצם אפשר לעשות את החישוב כמה עובדות ועובדים יצא לי לפגוש, להדריך, אם זה בפעולות של הדרכה, אם זה דרך תהליכים ארגוניים שעשיתי וליוויתי. אני יכולה להגיד שיש לכם ארגון מדהים. אני לא מכירה עוד ארגונים שנותנים לעובדים שלהם כמו שנותנים בעיריית תל אביב. ואם אני מתמקדת דווקא במכללה שאיתה אני עובדת, אז כמות הקורסים, ההכשרות וההתפתחות משנת 2002 עד היום זה פשוט מדהים. אני אוהבת, ועיקר הקורסים שאני מעבירה הם לנשים. יש לי את קורס העצמה שהוא משנת 2002, יש לי את קורס נשים מובילות נשים לעובדות שרואות את עצמם מתקדמות לתפקידי ניהול. וזה גם בא לידי ביטוי ורואים בעיריית תל אביב שמורכבת רובה ככולה מעובדות, שבשנים האחרונות אנחנו רואים יותר נשים בעמדות ניהול סביב שולחנו של מנחם, נשים מתקדמות יותר, נשים מעיזות יותר. אני מעריכה שיבוא היום וגם נראה מנכ"לית ויושבת ראש ארגון של נשים. אני עובדת גם עם פורום נשים, ואני חייבת ורוצה לפרגן גם לחיה וגם לענבר שעושות עבודה מדהימה בפורום, משקיעות בנשים. ובסך הכל 18 שנים של עבודה עם ארגון העובדים בעיריית תל אביב, נהנית יום יום, שעה שעה, ועדיין מגיעה עם הרבה מאוד אנרגיה ומוטיבציה לעבודה. שיהיה לכולנו בהצלחה.